האם ילדת לפני זמן רב, אבל את עדיין נראית כאילו את בחודש הרביעי להיריון? האם את מרגישה נפוחה אחרי ארוחה והנפיחות מחמירה בהמשך היום? מה קורה ומה אפשר לעשות לגבי זה? נשים רבות עם היפרדות בטנית או ליבה חלשה באופן כללי חוות נפיחות בבטן אחרי ארוחה. זה קורה בגלל שרירי הבטן ולרקמות החיבור אין עמידות רגילה והם לא יכולים לתמוך ולהחזיק את המעיים. שרירי הבטן ורקמות החיבור נמתחו ועלולים להיות חלשים אחרי ההיריון ואולי הם נשארו חלשים אפילו זמן רב לאחר שילדת. זה נכון במיוחד אם מאכלים מסוימים שאת אוכלת גורמים לדלקת שמקשה אפילו יותר לגייס שיעורי הבטן העמוקים כי הנפיחות עלולה להיות מלווה בכאב. אם את סובלת מנפיחות, מה שעשויה לעזור לך היא גישה בעלת שני עקרונות. אכילת מאכלים שלא גורמים לדלקת, חיזוק שיעורי הליבה העמוקים. שתי הגישות האלו יקטינו את הנפיחות ויחזקו את הליבה שלך כך שתראי ותרגישי טוב יותר. את באמת לא צריכה לסבול מה הבעיה הזאת. יש פתרון.